אוקיי, זה הלימוד לשירות של אברהם טל. זה שיר מאוד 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 קל. האקורדים שיש לנו בשיר הם AM, אצבע ראשונה על שריג ראשון מיתר שני, אצבע שנייה על שריג שני מיתר רביעי, ואצבע שלישית גם על שריג שני מיתר שלישי. הפריטה מחמש. דקה, אני אדליק את המגבר. הפריטה היא בס חמש. האקורד השני שיש לנו בשירות של אברהם טל זה C, אצבע ראשונה, גם על מיתר שני בבית ראשון, על שריג שני מיתר רביעי, ועל שריג שלישי מיתר חמישי. הבאס פה הוא גם חמש. יש לנו גם את האקורד EM, אצבע ראשונה, שריג שני מיתר חמישי, ואצבע שנייה, שריג שני מיתר רביעי. בס 6. ויש לנו את אקורד D, אצבע שנייה על מיתר ראשון בשריג שני, אצבע שנייה גם על שריג שני, אצבע ראשונה על שריג שני מיתר שלישי, ואצבע שלישית בשריג שלישי מיתר שני. בס 4. עכשיו הפריטה היא מאוד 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 קלה. הפריטה הולכת ככה: נעשה את אקורד AM ונפרוט 5, 3, 2, 1. נוציא את אקורד AM ונפרוט על מיתר 3 פתוח. ואז, אחרי שעשינו את זה, אנחנו עוברים לדבר הבא. אצבע ראשונה על שריג שני מיתר שלישי, ואצבע שנייה על שריג שלישי מיתר חמישי, ואנחנו פורטים בדבר הזה. היה לנו AM, אנחנו פורטים עכשיו 5, 3, 3 פתוח, 1, עוד פעם 3, עושים EM. ומה שאנחנו עושים, אני אראה לכם את זה מפה, אני מחזיק אצבע ראשונה על מיתר 3, אצבע שנייה על מיתר שני, ואצבע ראשונה על מיתר ראשון. ומה שאני עושה, אני עושה 6, 5, 4 ו 3, 2 ו-1 ביחד, ואז אני עושה את אקורד דיסס 4, זה אקורד שלא אמרתי עוד. אצבע ראשונה על שריג שני מיתר שלישי, ואצבע שנייה, אצבע שלישית ורביעית על שריג שלישי, אצבע שלישית על מיתר שני, ואצבע רביעית על מיתר ראשון. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו פורטים 4, אנחנו פורטים 4, 3, 2 ו-1. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים פול, פשוט מאוד מורידים את האצבע למטה. אנחנו פורטים 4, 3, 2, 1, נותנים מכה, 2, 3, 4. וזה כל השיר עד לאחרי הפזמון הראשון, זה הולך ככה. ואז יש לנו פריטה מאוד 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 קלה. אחר כך עושים את אקורדים ופורטים למטה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, למטה, למעלה. אני נגן את זה, אתם נגנו את זה ביחד איתי, אני אעשה את זה מאוד לאט. ועכשיו אני אעלה קצת את המהירות.
אתם צריכים להגיע בערך למהירות הזאת. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אם נהנתם תעשו לייק, אשר, תירשמו גם לערוץ שלי, כל יום יעלה עוד איזה 4-5 סרטונים, אז תודה רבה שצפיתם והמשך יום נעים.